48 שעות להחזיר את הכסף. מי זה? זה שאבא למת לא אומר שהחוב נמחק. כדאי לך מאוד שהכסף יהיה אצלי בזמן. מה? איזה כסף? מי זה? איתי, למה לא באת להזכרה של אבא שלך? חיכיתי לך, אתה יודע. לא צריך שתחכי לי. ביקשתי. מה, שתבוא להזכרה של אבא שלך? הוא לא אבא שלי, מה את לא מבינה? הוא אהב אותך. אך בדי שהוא אהב אותי. יש לך כסף להביא לי את טיול? לא, אין לי כסף. יאללה, אין לי כוח, גם כן הביתה. חתיכת אפס, כלום לא יוצא ממך, כלום. אני לא צריך אותך פה בבית. איתי, מה אתה עושה? אלין? אליאנה? קרוב, תנסה שוב. לינוי. ליאן, ראיתי איך ידעתי. מה את עושה פה, ליאן? אני באמצע ריצה, ואתה? מה לעזאזל אתה עושה? מנסה לפגוש דג מקרוב? לא, אני באתי ל... נו, ל... באתי לראות את הנוף היפה, כולם תמיד יודעים. הנוף הכי יפה הוא... פה מלמעלה. הנוף יפה גם מגובה העיניים, אתה יודע, במיוחד שאתה לא הולך בקו ישר. מי אמר שאני לא יכול ללכת בקו ישר? הנה. וואו, אתה הולך. נו יאללה, בוא. בוא לאן? בוא, נו, נלך לראות את הדגים, אבל בצורה טיפה יותר בטוחה. נו גבר, מצאת את נמו כבר? לא, תחכי, אני עדיין מחפש. לא הבנתי, לא אמרת שאתה רוצה להיכנס למים? נו, אמרתי הרבה דברים. אז קדימה, תקיים. תנאי אחד. שהוא? שאני אכנס איתי גם. לא, לא, לא. נו. אין סיכוי. לא קורה. נו בואי. לא קורה. לא. כבר, כבר. הלו. כדאי מאוד שבעוד 20 שעות הכסף יהיה.
אין לי מאיפה לקחת את הכסף הזה עכשיו, אין לי. תדע לך מאוד שבעוד 24 שעות הכסף יהיה אצלי, אחרת אתה יכול להגיד שלום לחברה החמודה שלך. אני נשבע לך, אני, אם אתה נוגע בה, אני רוצח אותך. נשבע לך. אל תעשה אותי. איתי, תאר את עצמך, לא באת לכאן כדי לישון. עזוב אותי, באמא שלך. אתה לא תדבר אליי ככה, הבנת? צא מהכיתה. אני לא בר שאני רוצה, למה? מי אתה בכלל? צא מהכיתה מיד. אין בעיה. המורה? כן. אני יכולה להתפנות? כן, ליאן. איתי, חכה! מה את רוצה? מה אני רוצה? מה עובר עליך? חשבתי שהיה לך כיף אתמול. את לא מבינה שאני לא רוצה לראות אותך? מה את מבינה בזה שאני לא רוצה לראות אותך? וואלה. וואלה, יש לי צרות יותר גדולות ממך עם הלימודים האלה. אוקיי, אז תלך. ליאן. אין בעיה, אז אני אלך. אין בעיה, הבנתי אותך. איתי, זה לא מה שאתה חושב. איתי, מה, אתה נורמלי? איתי, חכה, זה אח שלי, נו. שרשרת. איזה שרשרת? על מה את מדברת? אני לא צוחקת איתך. השרשרת הזאת חשובה לי. אני לא מבין על מה את מדברת, ליאן, איזה שרשרת. תגיד, זה נראה לך מצחיק? כן, זה נראה לי מצחיק. לך פה שנתחיל באמת להתעצבן עלייך. אין בעיה, אני אלך, כי מה שקורה פה, מה זה לא על הרמה שלי? חתיכת אפס. שום דבר אתה לא מצליח. חתיכת כלום. כלום ניק, אתה אפס. איתי! רד משם! את צדקת. אני לקחתי את השרשרת. איתי, תקשיב. אבל לא, תקשיבי. זה אבא שלי. הוא לקח להם כסף, הוא הכניס אותנו לחובות. כל טוב. היום שרציתי לחזור וקראת את השרשרת, החנות הייתה סגורה, וכנראה מישהו אחר כבר הספיק לקנות אותה. כן.
מזל שהספקתי. מזל שהספקת מה? קנות אותה. הספקתי גם את השרשרת? כן. איזה כיף.